נו, תרצפי אותו. נו. איזה יופי מתלקקת, היא נקייה. תהיה בו באצבע, שיהיה תיעוד. שיהיה תיעוד שנגעת פעם בחתול. לא, היא חמודה, זה בסדר. אל תדאגי, זה נעים לה, זה בסדר. נעים לי? לא, זה נעים לה, זה בסדר. אל תדאגי. אם לא יהיה נעים לה, היא תלך. זה נעים לה. לא, אני אלך. לא, נעים לה, זה מה שחשוב.
Oh, I'm going to go.